בואו איתנו לפתור קובייה הונגרית. נתחיל? כן. עזבי, אתה רחוק מדי. אמא טוב. מה קורה? כרגע מנסים במערכת הביטחון לעלות עוד התקפות סייבר נגד ישראלים. מי הטלפון הזה? של האלה. לב. תגמור, נשתפל לך את הידיים, תגמור, תראה איזה לחלוק זה עושה. יש הערכה שהפליצה לחשבון של בנט כן באמת נעשה ממדינה זרה. כן, תראי, שמעת אני חוקרת אותה. לפעם מאוד משמעותית בעצם של כל חשבון הטלגרם. עזבי. אתה פותר את זה או מה? פתר, פשוט יצא לי פתירה גבוהה. פתר את הצדדים חבר'ה. פתר את כל הקובייה חבר'ה. כל הקובייה פתורה לנו. תחזיקו חבר'ה. כל הקובייה כל הקובייה פתורה. פתורה. צד פתור, צד פתור, צד פתור, צד הנה הוא פתר. פתור. רגע, תני לי להגיד משהו לסיום. משהו לסיום. טינקי. טינקי. Thank you very much. תירשמו מי שנרשם מקבל אייקון 17 פה מקס. זרוש פה מקס חינם. זהו. ביי.